בסייעתא דשמיא ממשיכים סימן רכ"ס, סעיף י"א. בסעיף שלפנינו נראה את נוסח החתימה בברכת מעין שלוש על שתיית יין. אז זה ברור שצריך להזכיר את הארץ. כמו בחמש עשרה מיני דוגון אומרים על האורץ ועל המיחיו, בפרי יועץ אומרים על האורץ ועל הפירויס, אז גם בפרי הגפן צריך להזכיר ארץ בחתימה. עכשיו יש מחלוקת הפוסקים. יש ראשונים שסוברים שכמו שבפתיחת הברכה מתחילים ביין על הגפן ופרי הגפן, כיוון שהגפן יש לו שבח ועילוי מיוחד משאר הפירות, אז כך גם בחתימת הברכה צריך להזכיר את הגפן. יש ראשונים שסוברים שבחתימת הברכה מספיק אם יזכיר סתם על הפירויס, ואין לשנות נוסחתו משאר הברוכס על שאר הפירות של שבע סמינים. אז למעשה המחבר סותם שאפשר לעשות איך שהוא רוצה. אומר המחבר, בברוכה מעין שלוש דיין אינו יכולים על הגפן ועל פרי הגפן, כי כמו שאמרנו צריך להזכיר את הארץ, אלא על האורץ ועל פרי הגופן, אוי, על האורץ ועל הפירויס. ולמעשה, באחרון נימש מה שהמנהג לחתום על האורץ ועל פרי הגפן. אבל זה ברור שבדיעבד מסיים על האורץ ועל הפירויס, ודאי שהוא יצא, כי המחבר אומר שאפשר גם כך לחתום. כמו כן, אם הוא לא יזכיר בכלל ארץ, למשל הוא חתם על הגפן ועל פרי הגפן, אז גם כותם וגם נברום שיצא. סעיף י' בייז. בכל ברכת מעין שלוש, בין על מיני מזוינס, בין על יין, בין על שאר פירות של שבע סמינים, מזכירים בו אומר המחבר מעין המאירו בשבס ויום טב וראש חידיש. דהיינו לפני שאומר כעת השם טוב ומיטיב, אז בשבס יאמר רוצה והחליצין לביים השבס הזה, וביום טב אומר וזוכרנו לטוב וביים חג פלויני הזה, ובראש חידיש יאמר זוכרנו לטוב וביים ראש החוידיש הזה. למעשה הנוסח שמצוי בסידורים ביום תזה וסמכנו ביום חג הסוכויס וחג המצויס והמקור הוא מעטור, וכך כתבו הכפחיים ואחר שולחון ועוד. והגשה זובוך מסביר שהזכרת מעין המאירו בברכת מעין שלוש זה לא כנגד יעלה ויובוי, אלא כנגד ברכת ברוך שנוסע למי ששוכח יעלה ויובוי, כיוון שברכת מעין שלוש מורכבת רק מקיצורי ברכות ולא מקיצורי חלקי ברכות. ולכן באשר נוסן הרי אומרים ומוידים לשמחו, ולכן מזכירים את העניין של שמחה בברכת מעין שלוש. וגם בחול המועד כותב הכף החיים שמזכירים בו מעין המאירו. בראש השונה כותב הכף החיים שיש לו סיב וזוכרנו לטובו ביום הזיכרון הזה. אומר המשתברו, כל זה רק לכתחילה, בדיעבד אפילו לא יזכיר מעין המאירו יצא. המובא כמה כף החיים שאם אמר ברוך אתו ועדיין לא אמר השם, יחזור ויזכיר מעין המאירו בתוך הברוכה, אפילו שכבר אמר את השם של קיאת השם טוב ומיטיב, הוא יחזור על זה. למה בדיעבד זה לא מעכב? ובשער הציון כותב שני טעמים. קודם כל, כולו מחויב באכילה זו. בסעודה הוא מחויב, אבל מחויב באכילת מזוינס, פירות וכאלה. ועוד שכמה פוסקים חולקים וסוברים שלא צריך בכלל להזכיר מעין המאירו. אז יש נפקא מינס בין שני הטעמים. הרשע הזה אובך אומר, מי שמכוון לצאת סעוד השבס ויום פסה בו בקיסטים, הוא אמר על המיחיו ושכח להזכיר מעין המאירו. אז לפי הטעם הראשון הוא כן צריך לחזור, אבל בגלל הטעם השני, אז לא חוזרים. מוסיף עוד טעם, כי לא כולם סוברים שאפשר לצאת מזה סעוד השבס, זה סופק ברוכה. עוד הוא מוסיף, שכמו כן אם הוא שכח ולא יזכיר וסמכינו ביום חג המצות הזה בברכת מעין שלוש אחרי כוס רביעי בליל הסדר, הוא לא צריך לחזור, אפילו שחובה לשתות כוס זו. מחמת, הטעם השני שבשער הציון, כי זה יש מחלוקת בכלל, אם יש חיוב, אז קורא מעין המאירו בברכת מעין שלוש. ועוד הוא מוסיף שהרי אפשר לצאת ארבע כוסות בחמר מדינה, שבכוס הבאר נפושס. טעם שלישי, כדאי בדיעבד בשתיית רוב כוס, אף אם אין בו רביס, ואז הוא לא חייב בכלל ברוך האחרינו. ומילא, אז מכל טעמים אלו הוא לא חוזר. ממשיך המחבר, אבל לא בחניקה ופורים. לא מזכירים את העניין של הניסים בברכת מעין שלוש. למה? אז המפשרמור מביא מהגרו, כי אפילו בברכת המוזן הוא לא מחויב להזכיר על הניסים מצד הדין רק מצד המנהג, וכאן בברכת מעין שלוש אין מנהג. ושרצים משים את תוף ריש פי בייז מציין לאלי רבי שמבאר אותם. כיוון שתקנו להזכיר על הניסים בברכת סוידוי, ובמעין שלוש אין ברכת סוידוי, ונוידו לכו זה רק מעין אחסימה. ולבי סימן קוף פי חס, שם מוזכר אותם בשם רב חיים בריסקה, כי כמו שאמרנו לעיל, שהזכור בברכת מעין שלוש זה רק קיצורי ברכות, כנגד ברכת השנוסם, ועל הניסים זה לא ברכה. ממשיך המחבר, אם אוכל פירויס משיב הסמינים, ואוכל מיני מזוינס, ושוסו יין, איכלוי לכל בברוכה אחס. לא צריך לומר שלוש פעמים מעין שלוש. עכשיו סדר, ויגדים המיחיו, ואחר כך הגפן, ואחר כך הועץ. למה? כי ברכת מעין שלוש מיני מזוינס היא חשובה מבוררת יותר, וגם קוטמים בפסוק, ואחר כך יין שגם כחשוב יש לו ברכה בפרטיות, ואחר כך הועץ. בשחרית בשבת, שמקדשים בבוקר ואכלו מיני מזוינס,
בשולמיישיב כותב חידוש שירבקס מיינשונש צריך להקדים את היין, כי הוא גורם למזוינה שיבוא. אבל הרשע זובר כותב שלא נהגים כן, וגם הרי אין חיוב דווקא יין לקידיש, אפשר גם לעשות החמר מדינה, ובוירי נפוש אז ודאי שאין להקדים לה למחיו. אז אומר המחבר לכן שצריך כך לומר, אז ויואמר על המחיו ועל הקלקולו ועל הגפן ועל פרי הגפן, ועל לועץ ועל פרי יועץ, וחויסם על אורץ ועל המחיו ועל פרי הגפן ועל הפירוס. זה לדעת הנוהגים שעל הגפן מזכירים בחסימה. לדעת אלה שנוהגים לומר תמיד על הפירוס, אז יאמר על אורץ על המחיו ועל הפירוס. המוגן אברום מצדד שכאן באמת שהוא אכל גם את זה וגם שתה יין, אז צריך ככה באמת לנהוג. אפילו שבדרך כלל אומר על פרי הגפן, כאן יאמר על הפירוס. וכך משמע ביור הגרו, אבל מי נגו אלם כשוכון נורוך. להזכיר את שניהם, ואין כאן שאלה שברוך השם צריכו, כבר לא מזכיר או לא מוסיף עוד שם השם. אבל הקופונים בדיעבד, ודאי, שבאמר רק על המיכיו ועל הפירוס, אז ודאי שלא חוזר. מי שאכל כמה דברים שחב עליהם ברכס מי שוליש, ושכח להזכיר אחד מהם בפתיחת הברכה, המובא כאן בפסח הדביר, שאם חתם כבר והזכיר בחתימה את שניהם, לא יחזור ויברך. כי האחסים כרוגן, אז הפסיכה לא, אז זה לא מפריע, כמו שמובא כאן משבט הלוי גם, ועוד נימוק. אבל אם לא חתם עדיין, אז בזה מובא כאן מחלוק. אז הפסח הדביר כותב, שסיים את הברכה למין שרק שהזכיר, ויחזור ויברך שוב את כל הברכה למין ששכח. משבט הלוי כותב שלא יסיים באותו מין מלבד, אלא יחזור לתחילת הברכה, יאמר על המיכיו הפרי יועץ, ויחתום כדין. מי שאכל תאנים למשל, ופתר ואמר על המיכיו, כשהגיע לסוף הברכה נזכר וחתם על הפירוס, כותב הפסח הדביר שלא יצא, אבל הכף החיים חולק, שאפילו שלא פתח קרוי כיוון שהזכיר על תנובה ססודה, אז נחשב הדבר שיש כאן פתיחה על הפירס ויועץ עדי חובוסי. אם פתח כדין ולא חתם כדין, אז לכל הדעות אינו מי, כי החסימה צריכה להיות כדין, כמו שמובר לגבי ברכס קרישמה. ובטעם הדבר שהם מברכים ברוכו ראשון על שני מינים ביחד, כמו שמצינו כאן ברכס מי שולויש, כותב החזוני שברוכו ראשון המחמת קיצורה נחשבת כחסימה ואין חוסמים בשניים. ועוד שאם יעשה כן, למשל, הוא רוצה לאכול גם פרי אדום, גם פרי יועץ, אמר ברוך אתה השם לכלים לכהן לבריר פרי יועץ והאדומו, אז שאוכל את יועץ זה הפסק בין הברכה לאדומו לאכילת האדומו. העמיד בכף החיים מבואר, שלא לכתחיל, אבל באופן שהייתה טעות, היו לפניו פרי יועץ ופרי אדומו, רצה לאכול משניהם, ולקח בידו פרי יועץ ותאב ברך על הבריר פרי אדומו, ומיד נזכר שהוא עכשיו מחזיק את יועץ, והוא סיים בריר פרי יועץ. אז אמר למעשה, בויר פרי אדומו, בויר פרי יועץ, נפטרו שניהם. רק צריך להיזהר לא לעשות הפסק, לא לאכול אחד אחרי השני מיד. ונעבור לסעיף י"ג. זה ברור שברכס מי שוליש לא פותרת בויר נפוש וסרבויס, וכן להפך. אבל אומר המחבר, כמו שכבר הזכרנו לעיל, אם אוכל פירויס משבע סמינים, ואוכל תפוחים או שער פירות של עץ, אין צורך לבוא אוכל התפוחים בויר נפושויס, שגם הם בכלל ברכס אלו עץ, שגם הם פרי יועצים. דהיינו, רק מפני שהם לא חשובים כל כך, לא קבעו עליהם ברכה זו. אבל עכשיו שכבר במעילה מברר ברכה זו, אז זה פותר גם את זה. אבל דווקא הם אכל תפוחים עצמם. האם שחט אותם ושתה את מימיהם? אז זה בכלל לא פרי עץ, זה בעלמה, אז לא נפטר וצריך לברר בו נפושס. ממשיך המחבר, אבל אם אוכל תפוחים ושוסו יין, צריך לברר בו נפושס על התפוחים. אומר המשתברו, אפילו לפוסקים שסוברים שראינו בתחילת השיעור שבחתימה של ברכת היין מסיים על אורץ על הפירוס, אבל כיוון שבפתיחה הוא מזכיר רק גפן, אז אין תפוחים בכלל ולא יוצא. ויש מאחורים שכתבו, שאפילו שהוא פתח רק בגפן, אם סיים בברכת היין על אורץ על הפירוס, ייתכן שיוצא גם על התפוחים. ולכן יש להיזהר באופן שאכל תפוחים ושתה יין, אז אחד מהשניים. או שיברך קודם בו נפוש וסרבוס על התפוחים ואחר כך על הגפן, או שמתירה להקפיד לסיים בברכת היין על אורץ הפרי הגפן ולא להזכיר את הפירות, אז יוכל אחר כך לומר בו נפושס. ממשיך המחבר, וכל שכן אם אוכל בוסו או פרי האדום או בשוסו יין, או יוכל משיב הסמים שיעז וברך על הפירוס, שצריך לבוא לך כל לחס וחס, הוא צריך לברך בו נפושס, והכל שכן הוא יין ותפוחים, הקופונים שניהם מנץ. כל שכן אם הוא אכל דבר שבכלל לא שייך לו עץ, בשר או פרי אדומו, אז ודאי שצריך לברר בו נפושס. והוא הדין ממשיך המחבר, אם אוכל בוסה ודוגים, ואוכל מחמשס מינים של דוגון, אין ברכס על המיכיו, פויטרס הסבוסה וסדוגים, וצריך לברר בו נפושס. סעיף י' שוסו יין, ובירר בו יפר הגופן, ואוכל ענבים. צריך לבוא אוכל להם בו יפר יועץ, שלא נאמר שענבים זה גם פרי הגפן, ויפטרו בדיעבד ברכס היין, לא. וכן בברוכה האחרינו, צריך להזכיר על עץ ועל פרי יועץ, והוא לא יוצא חובתו אם הוא יזכיר רק ברכס על הגפן, אלא צריך להזכיר גם כאן על עץ, ויכלול את שניהם ביחד, כמו שראינו בסעיף י"ב. אבל זה הכל לכתחילה. סעיף תזבוב המרמך הברים בדיעבד. בירך על הענבים בויר פרי הגופן.
הוא היה אחריהם על הגפם במקום על העץ, יוצא. והוא הדין אמר שתברו רואים שתה יין, ונתכוון לפתור את הענבים בברכת בורא פרא גפן יצא, כמו שפוסק המחווה בסימן ריש וו, שאם ברך הדומו והתכוון להוציא גם פירו אסייץ יצא, הבאמת שם השתברו מביא חולקים. זה לא דומה לסעיף הקודם, שם הוא לא כיוון בפירוש את ברכת בורא פרא גפן לפתור את הענבים. לכן אומרים שממילא על מה נפטרים, כי לכתחילה צריך לברך כל אחד ברכה מיוחדת. רק בדיעבד, אם הוא בירך ענבים בורא פרא גפן או אחריהם על הגפן, יוצא. מביא המשתברו מחלקי כספוסקים, אם בירך על היין בורא פרא גפן, יש שם שיצא בדיעבד ויש שם שלא יצא, וסופק ברכה סלוק, לכן לא יחזור ויברך. עד כאן הדף היומי.